גדול. אחת ההצלחות הגדולות היה בסרט ברייקדאונס. ההצלחה. התחלתי סרט שקראו לו ברייקינג. ברייקדאנס. התחיל הפנומן של הברייקדאנס, ואני מוכרח לציין... אופנת הברייקדאנס, ריקודי הברייקדאנס, בוא נסביר. אני מוכרח לציין שאת הרעיון קיבלתי מביתי יעל. יואל, בוא נמשיך. בשתיים בבוקר, טלפון, מנחם על הקו. יואל, אתה יודע מה זה ברייקדאנס? פה בארץ אף אחד לא יודע מה זה. במקרה היה, הציג אז פלאשדאנס, ובסרט פלאשדאנס הייתה איזה חצי שנייה של ברייקדאנס. אמרתי לו, כן, זה הדבר הזה שמסתובבים. הוא אומר, כן, תעלה על מטוס ותבוא. הגעתי ללוס אנג'לס, הכניסו אותי לאיזה חדר, לסטודיו, עם בערך 50 שחורים ופורטוריקנים, עם מוזיקה שפוצצה לי את הראש, כולם רוקדים, ואני אומר לעצמי, יואל, מה אתה עושה פה? מה... מה אני אעשה עם כל הדבר הזה? והסוף ידוע, וזו הייתה הצלחה. מה זה הסוף ידוע, מנחם? הסרט עלה בערך 1.3 מיליון, אם אני לא טועה, יורם. והסרט עשה סכומים פנומנליים, אני זוכר, דומני, הגענו לאיזה משהו כזה, 45 מיליון דולר, זו הייתה הכנסה הכי גדולה שהייתה לנו אי פעם, וזה היה משהו פנומנלי.